שבוע טוב, שבוע מבורך, שבוע שקט מהאצטדיון בנתניה, מחזור השמיני בליגת ג'פניקה. מכבי נתניה מארחת את הפועל באר שבע, 90 דקות מעניינות, מרתקות. זה יכול להיות מהצד של דיה סבא, זה יכול להיות מעצם העובדה שבאר שבע מגיחה אלינו עם שני ניצחונות רצופים, וגם מכבי נתניה שני ניצחונות בשלושה משחקים. מליקסון עם הכדור, סבא מגיע, ואסלבנג לא כובש, מגמדה כל כך טובה. ומי שלא מגיע לכדור זה אסלבנג, שהיה חייב להכניס את הרגל, הכדור, מגיע לו כדור נוח. אני חושב שחלוץ אמיתי קופץ על הכדור הזה עם הראש ונכנס עם הגוף שלו לתוך השער. הוגו, רועט, עדיפה, נבדל. וזה ברשת, נבדל. אבל יש נבדל, יש נבדל. בן סער לא מבין, לא רוצה להאמין. אני לא בטוח שעמד בעמדת נבדל. זה גבולי. נבדל גבולי, ואני אוהב לתת את היתרון להתקפה. מליקסון בועט, ועמוס עודף את זה לקרן. כן, עמוס לוקח כאן כדור מאוד מאוד קשה. הוא שוב מותח את עבריו. הקבעת הכדור והנגיחה של אסלבנג לחוץ. בינתיים העבר השני, מכבי נתניה במתפרצת ויכולה לסגור את זה עם שער. הכדור הזה עכשיו, זו ההזדמנות הגדולה, וזה בקורה. שובל גוזלן רק מזעזע את עמוד השער של הרוש. עוד הקבעת כדור, עוד גוזלן, והרוש מונע שער. הרוש לוקח כדור קשה, כי שים לב, מסתירים לו את הכדור, וגם הכדור פוגע בקורות וטיפה משנה את הכיוון. הרוש אומר על כושר טוב כבר מהרגע שהוא הגיע לבאר שבע. עכשיו הוא נכנע, מכבי נתניה עולה ליתרון של 1-0, שוב משער נגיחה, שוב אחרי הגבעה, הפעם ארוש נכנע. 60 דקות של משחק, מכבי נתניה עולה ל-1-0. וכל חמשת השערים היו מהאגף שלו, והיום אתה רואה אותו משחק המון מאוד רגוע, זה שלך. בינתיים זה של ארוש, אחרי הביתה הזאת של מוחמד. פפיר שורק ומכבי נתניה מנצחת את הפועל באר שבע 1-0. אני לא יודע מה יהיה בבחירות ביום שלישי, אני לא יודע כמה מועמדים לרשות עיריית נתניה, אבל אני יודע שמבחינת האוהדים גיא מלמד הוא המנצח הגדול, הרבה יותר מ-40%, והוא ראש העיר עד שיהיו בחירות ביום שלישי.